לכן אחים יקרים, כל אחד ואחד מאיתנו ידע, צריכים אנחנו להתחזק, צריכים אנחנו לעשות את המצוות בכוונה רבה, בשמחה רבה, לא לנסות להקשות קושיות ולא לנסות להיות חכמולוגים ולא להיכנס לכל מיני חוכמות ובלבולי מוח. צריך לדעת להיות עם הקדוש ברוך הוא, תמים תהיה עם אדוני אלוהיך. לא שואל שאלות. יש הרבה אנשים חושבים שאדם תמים זה אדם טיפש. זאת טעות. תמים פירושו תם, ישר, מושלם. תם, נגמר. איך אומרים תם ונשלם? מה זה תם? מושלם. תמים זה אדם מושלם. אתם יודעים מה השלמות שלו? הוא מאמין באמונה אבסולוטית במי שאמר והיה עולם. זה אדם תמים. תמים תהיה עם השם אלוקיך. שלם תהיה עם השם אלוקיך. אתם מה זה שלם? שלם עם כל מה שהוא עושה, בין מה שנראה לי טוב ובין מה שנראה לי לא טוב, זה הכל טוב. כי אין רע יורד מן השמיים. תמים תהיה עם השם אלוקיך, יתהלך עמו בתמימות, בשלמות, ואל תחקור אחר עתידות, ותצפה לו. ואז תהיה עמו לחלקו. זה לשונו של רש"י על הפסוק בתורה, תמים תהיה עם השם אלוקיך. זוהי השלמות שלנו, אחים יקרים. שאנחנו נלמד להשלים את עצמנו, והשלמות שלנו תהיה בכך. שאנחנו לא שואלים יותר מדי שאלות. לשאול שאלות על התורה זה מצוין, שאלות זה כל הגדולים, תראו כל הספרים של פירושי התורה מתחילים עם שאלה ומגיעים לתשובה, וזה כל כך מענג. זה התענוג של שבת, לראות את הקושיות והתירוצים הללו. תראה, אנשים מחפשים בעלונים, לראות איזה קושייה יפה, איזה תירוץ טוב. זה כן. אבל לא שאלה בגדר של שאלה כזאת שאני שואל כדי לראות אם זה אמיתי, ואם זה יענו לי טוב אז אני אקיים, ואם לא, לא. אני שואל שאלה כדי לדעת, כדי להבין, תורה הביא ללמוד אני צריך. אבל גם אם אין תשובה, אני ממשיך הלאה. למה? רבי עקיבא איגר משאיר מלא מלא שאלות בצריך עיון. רבי עקיבא איגר הוריד את הכיפה? צריך עיון. טוב, מצטער. אין תשובה, חילה. זה גם השאלות בגמרא נשארות בתיקו. הגמרא שואלת, אומרת תיקו. מה זה תיקו? תשביע את הרץ קושיות ובעיות, שיבוא אליהו הנביא, ישיב לבבות על בנים, הוא יספר לנו את כל התירוצים יהיה לו. תיקו, תשאר ככה, תעמוד, תיקו זה תעמוד, תעמוד. מה תעמוד? תעמוד אח שלי. איך אמר אחד הגדולים? לא מתים מקושיות. מה שיש לך קושיות? חזק וברוך. תמשיך הלאה.